50,000 שקל על שיווק זה הרבה? אני לא יודע, אבל זה מה שמוציא בעל עסק שפגשתי לאחרונה בחודש. כששאלתי למה, הסתבר שהוא מוציא את הכסף לחברת לידים, כזאת שבעצם עושה את השיווק עבורו ולוקחת את הלידים, והוא משלם להם בתמורה 100-120 שקל לליד. למעשה החברות האלה זה קצת ניגוד אינטרסים, כי המטרה שלהם היא להפגיז אותך בלידים, ואתה המטרה שלך היא לקבל כמה שיותר, אבל אף דווקא דיברנו פה על האיכות. ועכשיו, מה נקודת מפתח פה? החברה הזאת צריכה להרוויח, זאת אומרת שהיא עושה פרסום, היא עושה שיווק, היא מכינה את כל החומרים, משלמת על הלידים וחייבת שישאר לה מרווח ביטחון שבה היא מרוויחה מהלידים שהיא מביאה. זאת אומרת שהיא לא קונה אותם ב-100 שקלים אלא בהרבה פחות, ובפנים משוקללת העלות של העובד שלהם וכן הלאה וכן הלאה. ולכן מה המסקנה? אמרתי לו שלמעשה אם הם היו עושים שיווק בעצמם ובונים קמפיינים נכונים, שקמפיין נכון יכול לרוץ גם כל הזמן אם הוא עובד טוב, הם היו מקבלים את הלידים שלהם במחיר הרבה יותר זול. ואז הראיתי לו לקוח שלי בתחום, שאנחנו מצליחים לייצר לו לידים בעלות של 12 שקלים. מה זה אומר אנחנו? זה אומר שבנינו לו תשתית חכמה, שאיתה הוא יכול להשתמש על מנת לשווק באינטרנט. כל מה שהוא צריך לעשות זה במקום להיות עצלן, לראות איך למעשה אתם מצליחים לייצר את הלידים בעצמכם. לא לקנות לידים. לרוב הלידים האלה הם לא איכותיים כמו הלידים שתייצרו בעצמכם, ויותר מזה, יכול להיות אפילו שמוכרים אותם לכמה אנשים. אז במקום לקנות לידים בעצלנות רבה, חברים, תעשו לי טובה, תלמדו שיווק או שתיקחו מקצוען שילמד אתכם. יאללה, שיהיה יום טוב. אלעד מסקסס, ביי ביי.